שלום לכם חברים יקרים, בוקר אור, אני מקווה שהכל בסדר אצלכם. אנחנו נמצאים עכשיו ליד המצבה של רבי שלמה אביטבול. רבי שלמה אביטבול, זכר צדיק לברכה. רוצה לומר לכם, אם שמעתם על הפיוט יפה ותמה, אז הוא שכתב את הפיוט, אז אני אראה לכם. כאן קבורת רבי שלמה אביטבול, זכר צדיק לברכה. כותב הפיוט יפה ותמה, יפה ותמה תורת אמא, עני עימה, מי יוכל להאמין בסודך, סוד אלוהים חיים. מתרגש, ממש. אני רוצה לומר לכם, חברים יקרים, שיהיה לכם רפואה שלמה לכל מי שהוא חולה, שתמיד תצליחו בכל מעשיו, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יציל ויציל אותנו מהנגיף שאנחנו עוברים בו, זאת אומרת התקופה הקשה הזאת. שיהיה לכם הצלחה בחיים ובשורות טובות, שבוע טוב לכם חברים יקרים. כאן זה הבית עלמין של מרקש.